אני בטוח שטעמתם לא מעט נקניקיות בחיים שלכם, אבל את הנקניקייה הזו שתכינו בבית לא תטעמו בשום מקום אחר. היי, כאן רואים מסמוקי טיווי, ערוץ היוטיוב של סמוקי צי אויל. והיום אני רוצה ללמד אתכם איך מכינים נקניקייה ביתית. במפעלים ובמקומות שמכינים נקניקיות בצורה מסחרית, משתמשים בעיקר במעי סינתטי, כי הרבה הרבה יותר נוח לעבוד עם זה. אנחנו ספציפית פה, נשתמש במעי כבש, ככה נוכל לקבל נקניקייה הרבה הרבה יותר טעימה, התוצאה הסופית תהיה פשוט נפלאה. אוהבים נקניקיות? תכינו את הציוד למדריך ובואו נצא לדרך. תודה שנשארתם איתנו, אז בואו נתחיל. כמו שאמרתי בפתיח, אני השתמשתי במתכון עם מעי כבש. חשוב מאוד, מאחר והוא מגיע בתוך שקית עם מלחים, על מנת לשמור, לשמר אותו, צריך לשטוף אותו מבחוץ ומבפנים. שימו לב איך פותחים אותו טיפה ומעבירים מעט מים בתוך המעי עצמו כדי לשטוף אותו לגמרי מכל מיני שאריות, לכלוכים וכו'. עכשיו אנחנו נכין את התבלינים. יש לי תערובת התבלינים ומים. אני מוהל את התבלינים בטיפה מים, כדי שבהמשך יהיה לי הרבה יותר קל לערבב אותם בתוך המסה של הבשר הטחון. אז מוסיפים לאט לאט תבלינים ומערבבים. פה אני מריץ את זה כדי לקצר את התהליך. בסופו של דבר נקבל את התערובת התבלינים כבעצם מסה מדוללת, שיהיה ניתן לערבב אותה בקלות לתוך הבשר. לאחר שסיימתי לערבב את התבלינים והמים, אנחנו מאחדים את התבלינים בתוך המסה של הבשר. המסה היא מאוד מאוד קרה. שימו לב שבכל הזמן המקדים, המסה צריכה להיות במקרר. צריכה להיות בין 0 ל-4 מעלות מקסימום. כל פעם שאנחנו מטפלים בה, אסור שהיא תעלה מעל הטמפרטורה הזאת, כי אחרת יהיה מאוד מאוד קשה לעבוד איתה, והיא תהיה רכה מדי. כשמסיימים עם ערבוב התבלינים, מכניסים את המסה לפריזר לכ-20 דקות, אנחנו צריכים בשלב הבא לעשות מסה מאוד מאוד קרה. עכשיו הגיע הזמן להעביר את המסה המקוררת תחינה שנייה, לפני נקנוק. אז כל מה שערבבתי עם הטיבול והכל, נכנס למטחנה, לתחינה השנייה. אז מקררים שוב, רבע שעה 20 דקות ומתקדמים לשלב הבא. ספציפית בנקניקייה הזו, הרבבנו גבינות, צ'דר, מוצרלה, גבינה מוישנת וגאודה. אז לאחר התחינה השנייה אנחנו נערבב את הגבינות, נכניס את המסה בשנית לקירור לרבע שעה 20 דקות, ואז נתחיל בשלב הנקנוק. עכשיו אנחנו לוקחים את המיכל של המכונת נקנוק ודוחסים אליו ממש את הבשר. חשוב מאוד שלא יהיו בועות אוויר, כי אותם בועות אוויר ייכנסו אחר כך לנקניקייה וייצרו בועות אוויר שם, שגרמו לה גם להתפוצץ בהמשך. אז כדאי פה לדחוס טוב טוב טוב, כמו שאתם רואים עם האגרוף, כדי להימנע מזה.
את אותו מאי ששתפנו וניקינו קודם, אנחנו עכשיו משתמשים בו, מורחים טיפה מים לפני ומתחילים להלביש בצורה מאוד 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 עדינה, זה מאי כבש. הצרות האלה לא קיימות במאי סינתטי שהוא מאוד עמיד. מסיימים להלביש, נותנים איזשהו ליפוף קל, ואז מתחילים בפעולת הנקנוק עצמה. יש לכם אפשרות לפצל את הנקניקיות ליחידות. במקרה הזה אנחנו משתמשים בנקניקיות בעיקר במעשנה, אז אנחנו יוצרים נקניקייה ארוכה גדולה כזאת שתספיק להמון אנשים. אני לא אשקר לכם, להכין נקניקייה בבית זה בכלל לא הדבר הכי פשוט שיש בעולם, נכון? יותר קל ללכת לסופר, לקחת חבילת נקניקיות ולהגיע הביתה, לשים על האש ויאללה לאכול. אבל זה בכלל, בכלל לא אותה תוצאה. התוצאה שתצא לכם בבית היא פשוט מדהימה, שונה, בלי חומרים, משמרים, כימיים או כל דבר אחר. אני לא אומר שכל הנקניקיות עם חומרים משמרים, כן, אבל רוב התעשייתיות הן ככה, והנקניקייה שיש לכם בבית היא פשוט, פשוט שונה מאוד. אז תנסו, תנקנקו, ויאללה. תראה בסרטון הבא.